הרוכל שלנו הפך להיות בן בית אצל האדונית, והימים עוברים, למען האמת, הזמן רץ מהר כשנהנים. אז עברו חודשים והוא נשאר אצלה, כבר אין לו תירוץ, כן? הגשמים פסקו, אין סיבה, אין תירוץ להישאר אצלה, אבל יש דברים שמושכים אותו ממש להישאר בביתה, ואני תמיד נותנת מפתח לזכור את הסיבות דרך האות מם. מה זה אומר? קודם כל משאיר אותו המחסה, הוא מקבל אצלה מחסה. כאן חשוב לומר שבהתחלה היא משכנת אותו ברפת, למחרת הוא כבר עובר, הוא עולה בהיררכיה שלו, אז הוא עובר לגור בביתה, במחסן הכלים המשומשים, אבל בתוך הבית, בתוך זמן קצר ממש, הוא עובר לחדר השינה שלה, ישן במיטת בעלה. אז שימו לב, משהו מחזיק אותו שם, זה מחסה. זה מזון כמובן, מיטה, ומן הסתם גם מין, כמו שזה נרמה, זה לא נאמר במפורש. אני הייתי אומרת שגם המעמד שהוא מרגיש, שהוא עולה במעמד, זה גם משהו שמאוד מפתה אותו להישאר שם אצלה. עכשיו, יש מי שיגיד שהוא גם מתחיל להתאהב בה, אבל עגנון לא אומר את זה מפורשות. הוא אומר, אולי הייתה שם אהבה, אולי היה שם משהו אחר, אולי פשוט אינטרס. אבל כרגע אני לא שופטת אותו. אני רק ממשיכה לתאר את ההתגלגלות של הדברים. אז כמו שאמרנו, היא מתחילה לשרת אותו, לפנק אותו, הוא כבר לא עושה עבודות בית, להפך, היא זאת שממלאת אחר כל בקשותיו, וכאילו הכל טוב. חשוב לומר, אני מזכירה משפט, שהוא לא היה חסר כלום לכאורה. שהמילה לכאורה היא מאוד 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 חשובה. לכאורה זה אומר כאילו. מה רוצה עגנון לרמוז לנו, ככה מתחת לפני השטח? שהוא חסר דברים מאוד משמעותיים, אבל הוא לא היה מודע לחיסרון הזה. כן, היה לו מבחינה חומרית הכל, מה שהיה חסר לו זה ברובד הזה של הנשמה, של הזהות. כלומר, הוא בעצם התחיל לוותר על מישהו, על השורשים שלו, על היהדות שלו, כן? וככל שעובר הזמן, הוא שוכח שהוא יהודי. אפילו היא כבר מתייחסת אליו כאילו הוא לא יהודי, סתם בן זוג. יש משפט שאני ממש ממליצה לכם לזכור, פשט בגדי רוכל ולבש בגדי חירות. זאת אומרת, הוא פשט את הבגדים הפשוטים שלו, ואולי גם את סממני היהדות, אם היו לו, כי אני לא יודעת אם הוא הגיע עם כיפה או לא, עם ציציות, והוא לובש בגדים ככה על רמה, בטח הבגדים של בעלה, או הבעלים שלה, ספוילר, זהירות, והוא מרגיש ככה שהוא אדם חופשי, אבל זה אירוני, כי הוא לא באמת היה חופשי, הוא היה כמו בובת מריונטה, שמי שבעצם הפעילה אותו זאת האדונית, הלני, הכל לפי הרצונות שלה, הצרכים שלה, והיא גם בסך הכל מתכננת משהו מאוד אפל לגביו, לכן אני אומרת שהוא כמו בובת מריונטה, אבל הוא משלה את עצמו שהוא אדם חופשי, איזה כיף, הוא לבש בגדי חירות, כן? חופש. ממה החירות? החירות בעצם זה מהדת, מהמצוות שיהודים מצווים בהם, מכל הדברים בעצם שאולי קובלים אותו כיהודי, כי עכשיו הוא לא סובל כביכול אנטישמיות, הוא פשוט מרגיש כאחד מאנשי המקום, עד כדי כך שאולי אם הגיע מישהו שם לסביבה והוא גוי, ואולי אפילו מדבר דברים לא יפים על יהודים, יכול להיות שהוא משתף איתו פעולה. עכשיו זה לא נאמר במפורש, רק מה כן נאמר? שהוא ירגיש כאחד מבני המקום, הוא ירגיש כאילו שהוא אחד מהגויים. והוא ויתר על משהו מאוד מאוד יסודי, אבל בשלב הזה זה לא מפריע לו, זה לא, הוא ממש נהנה מהחיים, אבל דבר אחד הטריד אותו, ומה שהטריד אותו באמת, זה שהוא כבר נמצא חודשים אצל האדונית, והיא לא אוכלת, והיא לא שותה איתו. מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות? עכשיו, לא רק זה, הוא גם לא ראה אותה אף פעם אוכלת אפילו במקום אחר. כאילו, ממה? איך בדיוק היא חיה? זה ממש מטריד אותו, הוא מתחיל לשאול אותה, והיא לא אוהבת שהיא יותר מדי חופר. אז היא אומרת לו, כל המרבה לשאול, מעמיק לו שאול, כאילו הדרך לגיהנום, לעולם המתים. אבל מה, כעבור זמן קצר היא מתרצה, היא עונה לו. והיא אומרת לו את האמת. חבר'ה, היא אומרת לו, אני אוכלת בשר אדם ושותה את דמו. הכל מול הפרצוף.
אבל הוא בתמימות שלו, הוא לא קולט את זה, הוא פשוט לא קולט. חשוב לי מאוד מאוד להגיד שכשהיא מחייכת אליו את החיוך הזדוני שלה, אז הוא מפרש את החיוך לטובתו. זאת אומרת, וואי, מצאתי חן בעיניה, וואו. כאילו, אתם מבינים? כבר כשהיא סיפרה לו על הבעל שלה שהוא נהרג, והוא אמר, הייתי נותן מחצית חיי רק שימצאו את הרוצח, אז היא חייכה את החיוך הזדוני, כי היא הרי מתכננת אותו בתור ארוחה. אז היא מחייכת, והוא אומר, יואו, כאילו הוא מפרש את החיוך הזה לטובתו. וזאת הנקודה שבה עגנון אומר לנו מפורשות, שהרוכל היה אדם תמים, ולכן הוא פירש את החיוך של האדונית לטובתו, כביכול התאהבה בו. זה מלטף לו את האגו. עכשיו, אמרנו שמטריד אותו הנושא שלה, למה היא לא אוכלת איתי, וכשהיא אומרת לו את האמת, במקום לברוח בזה הרגע, הוא אומר, וואו, ככה מדברות נשים אוהבות, וואו. ולא רק זה, היא מתחילה לנשק אותו באופן קצת, הייתי אומרת, מטורף, והיא ממש נושכת לו את השפתיים, ואומרת, לא דמיינתי לעצמי שבשר של יהודי מתוק כל כך. כלומר, היא מכניסה עוד פעם את העניין הזה, היהודי, והוא לא מתעורר. יותר מזה, היא אומרת שראיתי אותך לראשונה, רציתי לשסות בך את הכלבה. אבל עכשיו אני פוחדת שאני בעצמי לא אתנפל עליך, כאילו לא יכולה להחזיק מעמד, והוא רק רואה את זה כביטוי של התאהבות, הוא לא רואה את הסכנה, וגם כשהוא יראה את הסכנה, שנייה רואה, שנייה שוכח. אז זה הרוכל שלנו, והמצב הולך ומחמיר. זאת אומרת, אתה כבר יודע שמה היא עושה, היא אוכלת בשר אדם, היא שותה את דמו, היא אמרה לך את זה. אבל מה? אתה חושב שאלה דברי אהבה. עכשיו אתם תראו שיעבור הזמן, ובכל זאת הוא יחשוב לעצמו, רגע, אני לא מספיק מכיר אותה, אני לא יודע עליה היום יותר ממה שידעתי אתמול, אני חייב לשאול אותה עוד שאלות, אני עדיין לא יודע ממה מת בעלה. ואז הוא ייגש אליה, ויגיד לה, רגע, תגידי, אלני, ממה מת הבעלך? אז היא תגיד לו, איזה מהם? היא תיקח את כף היד שלה ותתחיל לספור. 1, 2, 3, 4, 5, רגע, זה לא מספיק. היא תיקח את היד השנייה, 6, 7, ולפני שהיא תגיע ל8, תקשיבו, הרוכל שלנו הולך להתעלף. הוא ממש, השערות שלו סומרות, עומדות מרוב בהלה. היא רואה את זה על הפנים שלו, וזה ממש מצחיק אותה. היא מחייכת את החיוך הזדוני הזה שלה, והוא פשוט בהלם. מה? כל כך הרבה בהלים. כאילו, מה קורה פה? ובנקודה המותחת הזאת אני אסיים את הסרטון. אני מקווה מאוד שגם יהיה המשך.